מי אתה מור בן אבו? בן 27, מתגורר בגבעתיים, כיום פרקליט בפרקליטות מחוז חיפה פלילי וחבר סגל באקדמיה. במשפט אחד, איזה סטודנט היית? אז בעיקר סטודנט סקרן, מלא שאיפות וקצת חרשן. מה זה בשבילך מרצה לחיים? מרצה לחיים עבורי זה לא רק מרצה שמלמד מעולה. מרצה לחיים זה מרצה שנותן לי ערך מוסף ובעיקר השראה על דברים נוספים שקשורים לחומר הלימוד ובעיקר לחיים שלנו. האם היה מרצה אחד שנקשרת עליו במיוחד? כן, דוקטור ג'ודי ברודר, שלמדתי במסגרת הקורסים שלה בדיני ראיות ודיני עונשין. מה גרם לך להיקשר דווקא למרצה הזה? ג'ודי מהשנייה הראשונה ראתה אותי, הבינה אותי בכיתה. מבחינת אפילו שאלות מאוד אישיות, איך הולך, האם משהו לא מובן היה מהשיעור. זה משהו שאותי הקסים, משהו שאותי כבש, ומשהו שגרם לי בסופו של יום, אם אני מסתכל על זה בצורה רחבה, להתאהב בתחום הפלילי במובן העמוק שלו. התחושה הזאת גרמה לי לביטחון עצמי, גבוה בי וביכולות שלי. דוקטור ברודר הייתה מרצה שהרגשתי מאוד קרוב אליה, ולאחר מספר שנים גם נכנסתי להיות חלק מצוות ההוראה בקורסים שלה, וזה מבחינתי הייתה סגירת מעגל הכי גדולה. זהו, סיימנו? איך הייתי? בסדר? בסדר גמור? ג'ודי! יואו! עוד. מה זה? היית כאן כל הזמן? הייתי כאן כל הזמן, לא ראיתי אותך. לא מאמין, היה יואו. מאוד מרגש, ואתה מרכז הדרך, אה? לא מאמין. לא יאמין, מאוד מאוד מרגש לשמוע את הדברים, מרגש עוד יותר לראות איזו כן. דרך עשית, ואיפה אתה נמצא היום. תודה. מהסטודנט הסקרן בכיתה, לפרקליט הבטוח, למתרגל האהוב. אני זוכרת שמאוד מאוד התרגשתי כשראיתי אותך כעבור שנה, שוב בקורס שלי בדיני עונשין, הגעת לשפר ציון ומציון גבוה. הלכת לשפר לציון יותר גבוה. ושני החיידקים שאני מאוד מאוד שמחה שאנחנו חולקים גם את הפשן הזה למשפט הפלילי. ממש. אבל יותר מהכל את האהבה שלך ללמד. אני רואה את זה, אני רואה את השיחות שלנו בכל פעם, לפני התרגילים שלך, אחרי ההרצאות שלי. ושמעתי אותך אומר משהו שהוא כל כך כל כך האופן שבו אני משקיפה על הוראה. שזה לא חד סטרי, זה לא, אוקיי, אתם הסטודנטים, התחלתם עכשיו את שנת הלימודים, אתם מתחילים באיזשהו מסע שלכם שיסתיים בעוד 3 שנים, וכאן תיפרד לדרכנו. לא. אני נכנסת בכל פעם לכיתה, כשאני יודעת שאנחנו יוצאים למסע משותף. הסטודנטים ואני, והמסע הזה לא ייגמר כשהקורס ייגמר, הוא ימשיך. כי משהו מהם ניתה בי, ומשהו ממני אני יודעת, הולך איתכם לכל מקום. אז עשיתי את הדבר שאתה לא ידעת עליו, כשאני פניתי למעשה וסידרתי לך את העבודה הראשונה באגודת הסטודנטים, ואתה לא ידעת. נכון. אני מאוד גאה בך. תודה, מאוד מאוד גאה על הדרך, על האופן שבו אתה עושה דברים. איזה כיף, איזה כיף. יואו, איזה סגירת מעגל לראות אותך כאן. אני רוצה להגיד לך תודה. תודה על מסע מדהים ועל מסע שרק התחיל. בסוף הכלים שנתת לי מלווים אותי וילוו אותי לאורך כל הקריירה. אז אנחנו נפרדים עכשיו? ממש לא. אנחנו לא נפרדים, ג'ודי. אני לוקח אותך איתי במסע שלי, בקריירה שלי, יום-יום. ואני זוכר עד היום את המשפט הראשון שאמרת בשיעור הראשון, שמור על הסדר והסדר ישמור עליך. והוא פוגש אותי כל יום שאני במשרד ובבית משפט ובכל מקום בחיי. והמסע שלנו רק התחיל. אפשר לחבק אותך? כן. Thank you.